מטיל צל על ההרצאה הראשונה של... ששמענו על הרכאות, מכיוון שאני גם כתבתי על הרכאות וגם על חרמות, ושילבתי ביניהם, אז כמה הערות קצרות. קודם כל לגבי, אני לא אהבתי את החלק הראשון של ההרצאה שלך, קובי, אני אומר קודם, כי הגאונים שהוציאו כתבי נידוי או כתבי סירוב, אז הם מדגישים שהם מוצאים את זה לכל העלמה, לכל העולם. שם אין עניין של בכלל עניין מקומי או עניין קהילתי. זה כתב סירוב כללי, אדרבה, הם מדגישים אותו. כל מקום שיגיע כתב הנידוי אליכם, אז תנקטו בצדים. כלומר, אז אין קשר בין מה שהגאונים נקטו, לפחות בהיבט הזה, לבין מה שאתה מנסה לעשות הבחנה בין קהילה לקהילה אחרת, כי זה לא כתב הנידוי, זה לא כתבי הנידוי וזהו. יש לי עוד הרבה הערות, אבל בקשר לשאלה, נעזוב אותם כרגע. לגבי הרכאות, אני רציתי להעיר שתי הערות עקרוניות, הערות קצרות. אתם יודעים, היום יש נניח, ניקח משהו ככה של המשפט המודרני, נשים מוסלמיות פונות לבית דין למשפחה במקום לפנות לבית דין השרעי, כי בית דין השרעי נותן להם הוצאות קטנות יותר מה שאתם לבית דין למשפחה, אז האוכלוסייה המוסלמית שראתה את זה, הבתי הדין השרעיים, החליטו לתקן הוראות שלהם בדין השרעי כדי למנוע את הזליגה לבתי הדין של משפחה, כדי שנשים למשפחה, וכדי להפנות אותם חזרה לבתי הדין השרעיים. בדיוק אותו דבר קרה אצל הגאונים. הגאונים ראו, וזה נקודה אחת, הגאונים ראו שנשים בעיקר פונות לבתי הדין המוסלמים להשיג תרופות, ואז הגאונים בחוכמתם תקנו את הדין היהודי כדי למנוע את הזליגה של נשים להרכאות. חבל שהיום זה, הגאונים היו חכמים ועשו את זה והצליחו. ויש לי כמה דוגמאות להראות שבאמת הם תקנו אפילו לפעמים את דין התלמוד כדי למנוע את הזליגה להרכאות של גויים. זה הערה אחת שרציתי להעיר ואפשר להעריך בה. הערה השנייה שרציתי להעיר, זה העניין התיאולוגי וההבדלים בין מזרח למערב, וזה בין האסלאם ובין הנצרות. כלומר, אתה רואה שבמזרח או תחת האסלאם יש התנגדות חריפה מאוד מאוד לפנייה להרכאות. וזה נובע מתוך איזושהי, מה שאני קראתי לזה, רצון של המוסלמים לנצל את הפנייה של יהודים להרכאות בתהליך של קבלת האסלאם. וזה, יש לנו כמה יהודיות על כך. לכן הרמב״ם בראש המתנגדים מאוד חריף לפניית יהודים להרכאות של מוסלמים. בנצרות המצב, באשכנז המצב הוא שונה, כי שם אין את האמצעים שהנוצרים נוקטים כנגד יהודים. לכן זה מתקשר למה שאתה הבאת במקורות שלך, ששם אתה רואה שאם שניהם הסכימו, אז אפשר לפנות להרכאות. יש הקלה גדולה מאוד באשכנז, בכל הקשור לפנייה להרכאות, כי שם האילוץ התיאולוגי הוא פחות חריף מה שהיה במזרח או תחת האסלאם. אז זו נקודה נוספת שרציתי להעיר עליה, ואולי עוד נקודה אחת ש... אולי עוד נקודה קטנה אחת רק, שבאמת יש הערה ברמב״ם שאף אחד לא שם לב אליה כל כך, אבל היא קשורה לעניין הזה, אבל לא רוצה להרחיב את הדיבור, כי אתם יודעים, הרמב״ם באחת האגרות אומר שפנייה להרכאות, זה לא מופיע במקורות כאן, אבל שפנייה להרכאות מערערת את כל היסוד של מערכת השיפוט היהודי, ולכן יש איסור לפנות להרכאות. הוא כותב באשכנז, ששם זה כך, אז הם מערערים את כל היסודות, אבל אנחנו, אצלנו, אז לא יודע כמה הרמב״ם מכיר את המציאות באשכנז לגבי המערכת השפיטה שם, אבל בכל זאת זה מה שהוא אומר בו, התבטאות מאוד חריפה, שגם אילון משתמש בה בכרך הראשון של הספר שלו כמוטו לכל העניין הזה של הרכאות. אבל יש הערה קטנה ברמב״ם שאף אחד לא שם לב אליה, והיא קצת אולי מצדיק, יש בה אלמנט בעייתי. הוא כותב בהלכות סנהדרין של פרק כ"ה, אני לא זוכר את הפרק, ששם הוא כותב, ואנחנו, אין לנו כוח להעמיד את משפטי הדת על תילם. הוא אומר את זה בקשר לזכות
לעמידה או ישיבה בבית דין. הוא אומר, אנחנו משנים את הנוהג הקיים, מכיוון שאין לנו כוח להעמיד את משפטי הדת על תילם. וזאת הערה שהרמב"ם מוסיף אותה במקום, בהלכות סנהדרין, כי הרע, לפי דעתי, הערה מאוד חזקה, מה הקשר שלה לאיסור החמור שלו, להיעדר פנייה לערכאות, זו שאלה שאולי היא משלימה את מה שהוא אומר כאן, או שהיא קצת סותרת את מה שהוא אומר כאן, אבל זה תלוי באמת לעניין שצריך לדון בו יותר, כי זה באמת מעורר מחשבה על עמדת הרמב״ם בקשר לשאלה הזאת של המצב של המשפט היהודי בתקופתו, על זה אני כותב עכשיו מאמר גדול, וזה נדון בה בהמשך.